ברוכים הבאים לאתר המחירות של חנות תבלין וטבע. בסרטון זה נסביר לכם כיצד לעשות הזמנה דרך האתר. כפי שניתן לראות בגלישה מהמחשב, בצד ימין יש את כל מחלקות החנות. גם בצד שמאל בתמונות ניתן לראות את מחלקות החנות. נניח שאנחנו רוצים לקנות לדוגמה אבקת בורקס. יש שתי אפשרויות לחפש את המוצר. יש זכוכית מגדלת בראש הדף. ניתן לכתוב את המילה בורקס. ובחיפוש יעלה לנו המוצר. הקלקה על המוצר תפתח את דף המוצר. אפשרות נוספת, בצד הימני של החלון, לבחור חומרי גלם, ואז בחומרי גלם ניתן לראות את התמונה של המוצר ולבחור אותו. כשמגיעים לדף המוצר, בחלק מהמוצרים יש מספר תצורות לבחירה. לדוגמה, באבקת בורקס יש לנו שק של 10 קילו, יש לנו שקית של קילו, 250 גרם ו100 גרם. נניח שאנו רוצים קילו. אוסף לסל, הבורקס נוסף לסל, ניתן לראות את זה כאן בהודעה, וניתן גם לעבור לסל הקניות אם רוצים, על מנת לראות מה יש לנו כרגע בסל. אז נניח שבסל שלנו יש 3 קילו סודה וקילו אחד של אבקת בורקס. כפי שראיתם, ניתן לשנות את הכמויות גם בסל הקניות לפי הכמות שאנחנו רוצים. כותבים את הכמות המבוקשת, לדוגמה 3, ובהקלקה על כל מקום במסך הכמות תתעדכן, הסל יתעדכן, המחיר יתעדכן, ובהתאם לזה כל שאר הדברים. שימו לב שרק בקנייה מעל 100 שקלים תוכלו לבחור אפשרות למשלוח. אני אראה לכם מה קורה אם בוחרים פחות. לדוגמה, נניח אני בוחר קילו אחד של סודה וקילו אחד של בורקס, ואז סכום הקנייה הוא פחות מ100 שקלים, 41.80. סל קניות בשווי כזה ניתן רק לאיסוף עצמי. במידה ורוצים משלוח, יש לעבור את סף 100 שקלים. ואז אוטומטית נפתחת האפשרות למשלוח. לאחר שבחרנו את המוצרים הרצויים, אם רוצים להוסיף עוד מוצרים לסל הקניות, ניתן לעבור בחזרה לחנות, לוחצים למעלה בתפריט העליון בתפריט על המילה חנות, וחזרנו לחנות. ניתן להוסיף כל מה שרוצים, לדוגמה קפה, אז אנחנו רוצים נניח נאנה, נוסף לסל. אפשר גם פה בצד ימין לעבור לסל, מהמקום הזה, מעבר לסל הקניות מצד ימין, ונוסף לנו נענה לסל הקניות. כעת, אם אני סיימתי את הקנייה, מעבר לתשלום, כפתור מעבר לתשלום הירוק, אני מקליק עליו, ונפתח לי האפשרות לתשלום. בצד ימין יש למלא את הפרטים האישיים. אם יש הערות למוכר, ניתן לכתוב את הערות כאן, הערות למוכר. מצד שמאל זה סיכום של סל הקניות. כאן ניתן לשנות עדיין, אם רוצים, ניתן לשנות את שיטת המשלוח. נניח שאני רוצה שליח עד הבית. שיטת התשלום היא נעה בכרטיס אשראי, ובמידה ואתם רוצים לקבל הודעות על מבצעים, ניתן לסמן את ה-V פה, ואז תקבלו התראה על הנחות ומבצעים, ושלח הזמנה.
כעת נפתח לנו חלון תשלום. בחלון התשלום אנחנו מקליקים את מספר כרטיס האשראי, ואת כל הפרטים בהתאמה, את השנה, תאריך, CVV זה המספר 3 ספרות בגב הכרטיס, תעודת זהות של בעל הכרטיס, ומקליקים על תשלום, לתשלום. ברגע שתקליקו לתשלום, אז תפעלו לפי ההוראות במסך, ובעצם סיימתם את הקנייה.